שלום לחברי פרימיום בביז מקביז, כאן יוטבת אנשל, יועצת ומדריכה לשיווק באינטרנט. בהדרכה שלנו היום נלמד להוסיף תוכן לאתר הפרימיום שלנו. דרך הפרופיל נלחץ על אתר אינטרנט, אנחנו מגיעים למסך העריכה, אנחנו רוצים להוסיף דף חדש, נקרא לו הדרכה, והוספה. אני רואה שנוסף לי דף חדש, הדרכה, ואני לוחצת על עריכת העמוד. ברגע שנפתח האתר אני רואה שבתפריט כבר נוסף לי הדף החדש שלי, הדרכה, אבל הדף שלי הוא בעצם ריק. אני יכולה להוסיף סוגים שונים של אלמנטים. אפשר להוסיף טקסט, טקסט ותמונה, טופס צור קשר, שאלות נפוצות, אלבום תמונות או סרטון וידאו. בואו נתחיל מטקסט. לוחצת על הוספת אלמנט. והנה קיבלתי אלמנט טקסט. יש לי כותרת, אני יכולה ללחוץ עליה. הוספת אלמנטים בדף. שמירה. הכותרת שלי השתנתה. אני לוחצת על הטקסט עצמו. הוספתי טקסט, מה אני יכולה לעשות איתו? בחרתי. אני יכולה לשנות את גודל הגופן. אני יכולה להחליף גופן. אני יכולה לקבוע אישור, אישור בלוק, אישור לימין, אישור לאמצע, אישור לשמאל. בואו נבחר אישור אמצע. קו מחיקה, קו תחתון, טקסט נטוי וטקסט מודגש. אני יכולה לבחור צבע, צבע רקע. בחרתי צהוב. אני יכולה לבחור צבע למלל, אדום. והנה קיבלתי טקסט אדום על רקע צהוב. כדי לשמור את השינויים אני לוחצת על שמירה. האלמנט הבא הוא טקסט עם תמונה והוספת אלמנט. מאוד דומה למה שהיה קודם. יש לי כותרת שאני יכולה לשנות אותה, יש לי טקסט שאני יכולה לשנות אותו, ויש לי תמונה פה בצד. אני לוחצת על החלפת תמונה, עיון, הנה תקיעת התמונות שלי, אני בוחרת תמונה, פתח ושמירה. והנה נוספה לי התמונה. כאשר אני אכתוב מלל, המלל יופיע לצד התמונה. שמירה. האלמנט הבא, טופס צור קשר. טופס צור קשר הוא כמו הטופס שנמצא פה תמיד בצד. לפעמים אנחנו רוצים גם בתוך הדף להוסיף עוד טופס צור קשר כדי להניע את הגולשים שלנו להשאיר לנו את הפרטים. אין פה הרבה מה לשנות חוץ מהכותרת. שוב, קבלת פרטים נוספים, השאר את פרטיך. האלמנט הבא, שאלות נפוצות. בשאלות נפוצות יש לי אפשרות לשנות את הכותרת, ויש לי שאלה ותשובה. אני לוחצת על השאלה. למה אתר פרימיום? לוחצת על התשובה. זה פרימיום, זה ביז עם שרירים. שמירה על התשובה, שמירה על השאלה, לא לשכוח לשמור כל פעם. אני רוצה עוד שאלה, אני מוסיפה. הוספת שאלה ותשובה, שאלה חדשה,
כמה הודעות יכול משתמש פרימיום לשלוח ביום? והתשובה, משתמש פרימיום יכול לשלוח 100 הודעות ביום. שמירה לשאלה ושמירה לתשובה. אם אני רוצה למחוק את אחת השאלות, אני פשוט לוחצת על מחיקת שאלה. אתם בטוחים? אישור. מחקתי את השאלה. האלמנט הבא, אלבום תמונות. שוב, יש לי כותרת, יש לי תמונה ראשונה, אני לוחצת על החלפת תמונה, עיון, בחרתי תמונה, פתח ושמירה. אני יכולה לשנות את השם, קופסת לב, שמירה, מתנה נהדרת ליום האהבה, שמירה. אם אני רוצה להוסיף תמונה נוספת לאלבום, אני לוחצת על הוספה, נפתחת לי תמונה חדשה, לוחצת על החלפת תמונה, עיון, או נמצא עוד תמונה, ושמירה. לזכור תמיד ללחוץ על שמירה. אם לא לחצנו על שמירה לא קורה שום דבר. הנה התמונה שלי, שם, קופסת מתנה, שמירה, מתנה לכל אירוע, שמירה. אני יכולה ככה להוסיף עוד ועוד תמונות. כל פעם שאני אלחץ על הוספה, אני אקבל תמונה נוספת באלבום. הנה יש לנו פה, בטעות אני רואה שבחרתי עוד אלבום תמונות ואני לא רוצה אותו. אני לוחצת על מחיקת אלמנט, שואלים אני בטוחה, אישור, מחקתי. האלמנט האחרון הוא סרטון וידאו. קיבלתי פה כותרת וחלון שכתוב החלף סרטון. אני לוחצת על החלף סרטון, עוברת ליוטיוב, יש לי פה סרטון שאני רוצה, לוחצת פה, אתם רואים איפה שכתוב embed, מסמנת את הטקסט, קופי ופייסט, שמירה. והנה קיבלתי את הסרטון שלי. זהו האופן הבסיסי בו אני מוסיפה אלמנטים לדף. בהדרכה הבאה נדבר על אפשרויות עריכה מתקדמות. להתראות בהדרכה הבאה, יוטבת אנשל, יועצת ומדריכה לשיווק באינטרנט.